לי. בואי. מה מורה? לא עכשיו, לא עכשיו. זה השיר האחרון שלו. לא. אין לו לרעיון. מי שמאמין הוא מפחד. אפשר ללחוץ לו יד? זמרת. רוצה לשיר לכם שירה. ותאמין לי שהיא זמרת מצוין. מורן! יש! יש כמו מורן! קוראים הרבה בכפיים למורן. מזור! המון מזל טוב ליוסי ולורן. יאללה במון. לא ראיתי אותך, אני שמח לראות לך שהקדוש ברוך הוא תראה מה זאת כפרה עליך. תודה נשמה. אני מדברים אליה, לא ראיתי אותך. מראה לו את זה, הוא הולך לישון. נגמר להיום. חצי שעה. לא, מורן מזור, תנו לה כפיים חזק. הולך לישון. זה השיר הכי יפה שיש. כל השירים יפים. אחר הסתנבל מהאור שבעיניי. תחקדי איתה. לי, תחקדי איתה. יחבק ביפנים. שנייה בכל חדיי.
זמן אני מצלם? רשום לך חצי שעה. 30 דקות. אני עכשיו איתך. מי שרואה את זה צריך לקחת יום חופש מהעבודה. היא כפרה עלייך, אוהב אותה. בצל של מי I love you. לך את כל הסודות יוחז בידיך בואי לי. רק אז אני אשבר לאט הצגתי שמך כמעט שחרר התאהב וגלה אותה אחכה רק לך גם אם אהיה לבד אינני יכול שחרר כנראה מרוב אהבה לאט תשתנה בשבילך נכי לעצמו כשאת עצובה שחרר גבול בליבך שחרר לבקש אז ברגע מקום לחיות את חייו לצידך אז אני אתפרק כבר בקצת רחוק שחרר מזדקן לצידך רק אז אני אשבר לאט אצעק בשמך כמעט שחרר יתאהב ויגלה אותך אחכה רק כאן גם אם אהיה לבד אינני יכול בלעדייך קשור, אז אין לנו מפורש, אין לנו לא. איתו, איתו. אבא שלו היה, בבר מצווה